שלא רואים פה כלום. לא רואים פה כלום. לא רואים אתכם. אתם שחורים בגלל השמש. צד שני. לא מבוט. הנה. אנחנו צוות הגונזילות, מפליצים בתחתונים. יש לי חרא, חרבו. אתיופית ברודה, אני לבנה. אני מצלם לך את התחת. עם הדרירה, עם הפאקי. אנחנו צוות הסטורים, צוות הסטורים. אתיופית ברודה, איתן ורוד, איתן שחור ואיתן סגול. אתיופים, אתיופית סגולה, אתיופית קטנה, אתיופית קטנה. אתיופית קטנה. יש לך תחתון. חכו לי. אין אבל הרעי. לא, באמת. בכיס אולי. מה, אתה כמו אבא שלי? מחפש את הטלפון שלו? אני אומר, תחפש בכיס, הוא שם יד בכיס, פתאום הוא מוצא.